בוא נראה, הקדמנו בדקה. קודם כל תחום הגדרה. תחום הגדרה, x בריבוע ועוד x מוד 1 עליך להיות גדול מ-0, הדלתא שלך שלילית, ה-a שלך 1, אתה נראה ככה, אז התשובה היא כמובן, כל x. אין x'ים בעתיים פה, אם אני צודק עד כאן, אני משתמש בשיטה שלנו, x בריבוע ועוד x ועוד 1, מינוס 1, x ועוד 5 חלקי x ועוד 2, מינוס 3. זה נופל x, x ועוד 1, x ועוד 5 פחות 3x פחות 6, x ועוד 2, x, x ועוד 1, 5 פחות 6, מינוס 1, מינוס 2x, x ועוד 2, גדול שווה מ-0, מאפסים. כך, יש לנו את 0, יש לנו את מינוס 2, יש לנו את מינוס 1, יש לנו את מינוס חצי, ויש לנו את 0, להיזהר בהצבות מהחבר הזה, מינוס פלוס מינוס פלוס מינוס, לא לעלות על מינוס 2. כמובן שהשיטה הזאת, מה שנקרא מועכת את כל הבעיות, מייצרת בעצם איזשהו פולינום, בעצם זה בכלל מבחינתנו לא אי שוויון מעריכי, אלא זה אי שוויון פולינומי. מתי אני גדול שווה? גדול שווה? גדול שווה? בין האפס כולל מינוס חצי כולל, בין המינוס אחד כולל, לבין המינוס שתיים. רגיל, אני חושב שיש פה אפילו איזושהי שאלה. הלאה, אנחנו עוברים.